שלום לאדון מיכה שראל מצליח, הישר מהפיליפינים, ברוך הבא לתוכנית ללא צנזורה, איך אתה מרגיש היום? אני מרגיש מצוין, בחוץ קצת גשם ויותר קריר יחסית לפיליפינים, לחות טיפה יותר נמוכה, כך שאני מרגיש ממש טוב. אין טייפון? בבית, טייפון? טייפון היה, חלף ליד, לא רוצים לחשוב מה קורה אם טייפון מגיע וחולף על, אבל גם טייפון ליד, ליד עושה שיטפונות רציניים. אז הפיליפינית שאצלנו עובדת אמרה לי פעם, אצלכם בישראל יש מלחמות, אצלנו יש טייפונים. נכון. שזה ממש, זה בעיה לאומית, זה לא פעם זה בעיה לאומית, הטייפונים זה לא הבעיה הלאומית, אלא המצב העוני של האנשים זה בעיה לאומית, כי הם גרים בפחונים בצריפים, וכל גשם חזק יכול לגרום להצפה, טייפון יכול להטביע להם את כל הבית. מדובר על... כן? כן, כן. אבל גם אז קל לבנות את זה חזרה. נראה לך. צריפים ופחונים, אין להם כסף, אין להם כלום. הממשלה עושה להם חשבונות על מעבררים בחום ועל פינוי, עד היום חלקים ממני למוצפים. מה זאת אומרת עושה להם חשבונות עם מעבררים? תראה, לאנשים שאין להם כסף, בחוץ שרב של 38 מעלות ל-70% לחות, ואנשים פתאום יש להם הפסקת מים, הם מתחילים למות אחרי יום. והממשלה אמורה לפתור את זה, ואז לתת להם מעבררים אז חינם. אז הממשלה יכולה להגיע עם מים, יכולה להגיע עם מעבררים, לתת מעברר או שניים לכל משפחה כזאת. הפיליפינים זה אחד המדינות הכי עשירות בעולם, אבל שהאנשים הם מאחד העמים הכי עניים בעולם. אז בוא נדבר על זה, על העולם הישן הרקוב, המתפורר. על העולם הזה, שלא תחשוב שבישראל לא תוקפים בצורה אחרת, בישראל תוקפים בצורה אחרת. רגע, עזוב ישראל. אנשים תמיד למטה. אני מבין. בוא נדבר, אז אני מוכן להכליל את כל המדינות. במקרה מדברים על פיליפינים. אז בא לי להתרכז בפיליפינים, ברשותך. בבקשה. בלי לדחוף את ישראל. הקיצר, אז אנחנו רואים מדינה עשירה ביותר, עם האוצרות טבע, והעם עני. לא זה, זה אף גם. מה זה אומר? יש מאפיה, האם אני צודק שיש מאפיה, שפשוט מנצלת את האנשים בכוח הזרוע, ואנשים לא מספיק מאוחדים כדי לעשות משהו בעניין, אז הם סובלים, אוכלים חרה כל החיים, ואין מה לעשות. בוא נתקן אותך. אנשים הם לא אוכלים חרה, הם כבר נמצאים בחרה. זאת אומרת, הם לא מקבלים את החרה ואומרים, וואו, קיבלנו עוד חרה. הם חיים בתוך חרה. כן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבערך 90% מאוכלוסיית הפיליפינים, הם בעוני של, בוא נגדיר את זה, אם אין להם כסף, הם מחפשים את האוכל של מחר. הם לא יכולים לחשוב על שום דבר, חוץ מאשר על איך להתקיים ביום הבא, ביומיים הבאים, בשבוע הבא. אלא אם כן פיליפינית ניסית לזר, שבאים לפה הזרים, וזה חלק מהדילים פה. זרים מגיעים לכאן, אני לא רוצה להיכנס לתוך כל ה... מה שאני ראיתי במשך שנתיים וחצי האחרונות, ואיך הדברים עובדים פה, אבל הפיליפיניות הן לא יודעות הרבה, גם אם הן מנהלות עסק, או שיש להן מה שנקרא ראש גדול יחסית, הן לא יכולות שום דבר לעשות חוץ מאשר לנהל את העסק, וזה גם אם אתה מושקע, אוקיי? לימדו אותך לעשות את זה, רוב האנשים פה הן פשוט יודעות לעשות את העבודות היומיומיות, להביא ילדים לבעל, לגדל, הם מאוד נאמנים, זאת אומרת, הם מדהימים, כאילו, הנשים שמשיגות זר זה החלום שלהם, כי זה בעצם מוציא אותם מהחרה לתוך בית. כן. ולפעמים הם גם יכולים לצאת מכאן ולראות מדינה אחרת, מה שאין להם סיכוי, כי אם הן הולכות למדינה אחרת, זה מסגרת איזשהו אופר שהם הולכים לעשות בדובאי או באיזשהו מקום, ואז הן תקועות בבית כל היום, 24/7, ואין להם שום חופש על כלום, כי לוקחים להם את הדרכונים, והם לא יכולות, והחוזה שלהם הוא דרכוני, כי הם לא יכולים לעזוב ברגע, אין להם אפשרות לעזוב, זה שנתיים 24/7 עם המשפחה, כן. הרבה פעמים הדילים שיש להם רשומים על החוזה, הם לא הדילים שהם מקבלים, אז רשום 3 ילדים, יש שם בעצם 7, כי זה גם האישה, וגם הבן דוד, וגם הזה, וכולם צריכים לבשל ולנקות, וכל היום, היא עושה את זה. כן. חיי חברה, אין לה זמן לשום דבר אחר. תקשיב, זאת אומרת, זה, היא, לנו היא יש במקרה פיליפיני. ושם הולכת,
אין לנו, חול פה. אז אני אומר, עזוב אותך דובאי, אני מסכים איתך, לנו במקרה יש לסבתא שלי הקשישה, יש לה פיליפינית, שהבאנו במיוחד מהפיליפינים בשבילה, וזה לא בעיה לעשות לארגן ראשון עבודה, אתה מביא את הפיליפינית, והיא תקועה בבית עם סבתא שלי 24 שעות ביממה, אנחנו נותנים לה, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותה, ונותנים לה חופש, אומרים לה תלכי, כמובן נגיד נותנים לה טלפון עם המצלמות, שהיא תראה את סבתא שלי, ואם היא תקרא לה, היא תרוץ חזרה, אבל אנחנו מנסים לתת לה מקסימום חופש, עדיין זה עבודה שהיא מצריכה, יש לך מינימום חופש, אתה כל היום נמצא עם, עם המטופל, והיא בעצמה מבינה את זה, היא פה בשם רצה למקולת וחוזרת, בשבילה זה להיט, שהלכה למקולת ל-10 נכון. דקות וחזרה. וזה ממש רחמנות, וזה ניצול. נכון. פה ישראל מנצלת, ישראל יודעת שיש מדינה שבה הסיסטם הוא יותר גרוע כלפי האזרח מאשר בישראל, נכון. ושם נכון. המלך הרע מנצל את הנתינים שלו בצורה אכזרית ביותר ונוראית, אז אומרים, אלא, הוא לא עושה הרבה, אותם, הוא לא עושה הרבה. אם אני הייתי לוקח ישראלית שתטפל בסבתא שלי, ישראלית הייתה עולה פי שלוש. בדקתי כמה המחירים שכאילו מי שישראלית לוקחת, פי שלוש. נכון. ותבין שבמחירים, ושבכסף שהיא מקבלת, הם יכולים לבנות בו משהו, לבנות בית קצת יותר מאשר הצריף שלהם פה. כן. הייתה לנו, הייתה למשפחה המטפלת הודית, סבתא כבר הלכה לעולמה, ובמשך הארבע שנים שהיא הייתה, הייתה היא שלחה, והמשפחה שלה בעוד, הוא בנתה בית, בכסף הזה. איזה חוסר לא פריות, איזה חוסר הוגנות, איך העולם הזה כל כך לא הוגן. אתה רוצה שאני אקרא אותך יותר רחוק? זה פסיכי, זה פשוט כל כך פסיכי, זה לא יאומן. כן. למה, למה תיירים באים לפה? למה? סקס. זה לא מעניין, בגילי זה לא מעניין אותי, אבל כן. לא משנה, בגילך זה לא מעניין אותך, אני ראיתי בני 70 שזה מעניין אותם מאוד, כי במתינה שלהם אין להם כלום, כי העולם הוא חרה מכל הכיוונים, והם לא מי יודע אטרקטיבי, בגיל 70 אתה לא, אבל אתה תראה פה ברחוב, בחורה בת 22, עם גבר בן 68, מה יש לה לעשות איתו, מה יש לה לדבר איתה בכלל? תגיד לי, אתה אדם רוחני? אתה אדם רוחני? מה זאת אומרת? אתה יודע, בוא תסביר לי מה, בוא נגדיר רוחניות, ואז נדע אם אתה רוחני או לא. אוקיי, אז כל אדם הוא, כל אדם, כל מי שעונה להגדרה בן אדם, זאת אומרת, בן אנוש, שאתה רואה אותו מול הפנים, הוא ישות רוחנית במקור. זה שהוא נזרק לכאן, למקום שהוא הפוך, שקלה אותו מיד עם היוולדו, וזרק אותו לחומר, הוא הפסיק להיות מהר מאוד רוחני, כי הוא התחיל לרדוף אחרי אותם דברים שהם נתנו לו לרדוף אחריהם, כי יחפש חזרה את את הרוחניות שהוא בא ממנה, הוא לא יכול למצוא. אוקיי? זו השאלה, השאלה השנייה שלך, שאני, כמה שאני זוכר, האם זה קל ללמד רוחניות? איך אתה מלמד רוחניות ואנרגיות? אוקיי? אז אתה לא יכול ללמד רוחניות ואנרגיות, רוב האנשים. רוב האנשים לא מעניין אותם, זה קלן פאדי מבחינתם, זה חסר תועלת, זה בזבוז זמן, הם צריכים להתפרנס, הם צריכים לפרנס, הם צריכים לרוץ אחרי אלף ואחד דברים, יש צרות מכל כיוון, ואתה בא אליי עם מוכניות וכל מיני דברים, ורגע של שקט, תעזוב אותי ממך. אנשים הם רוחניים, הם נשמות, אבל הם נכלאו, נשמות כלואות, או שהם שומרות על עצמם בתור נשמות בכל דרך, אם הן מצליחות לתפוס את זה, ולהבין שהן כאלה, או שהן הולכות לאיבוד. כן. אז לפני שניכנס לרוחניות שברעיון, בוא רק נעשה סדר, תן לנו ככה איזה רקע, מי אתה, מה אתה, מאיפה אתה בארץ, מה, איך הגעת לפיליפינים okay, בכלל, okay, למה okay. ירדת מהארץ? אוקיי, יואב, זה כל השאלות ביחד, אז תשמע, קודם כל, ראיתי את הרקע, אמרתי, איזה רקע אני, אמרתי, אני רקע סגול, מה זה רקע סגול? אומר, היום אני רקע סגול בהיר, אבל כשהייתי בן שנתיים, הייתי מביא לאמא שלי, כל הציורים מהגן, הייתי מביא לה בצבע סגול בלבד, לא הייתי משתמש בשום צבע, הייתי מקפל, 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 ונותן לה ביד, היא הייתה פותחת, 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 קשקוש סגול, והיה לה איזה 150 קשקושים סגולים, שהייתה צריכה לבחור את הכי יפים. אוקיי, עכשיו, אני בארץ נולדתי ברמת גן, אני חצי עיראקי, גדלתי ליד צביח, בצופים, הייתי ברמת גן הצעירה, גדלתי ברמת גן הצעירה, במזל גדול, ואני יכול לדבר על מזל הרבה זמן, אבל נולדתי בזמן שבו לרוחניות שלי היה עדיין מקום. אני נולדתי עם נטייה מאוד חזקה לרוחניות, והיה לה מקום, למה? כי כל השדות סביב הבית, עדיין היו מלאים שיחים מסריחים, צבעונים, אירוסים, חזונות בתחילת הגשם, היית בתור ילד יכול ללכת עם הקל,
ולכת לאיבוד בתוך הטבע הזה. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך דקה וחצי על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי וגם תטה הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. אז בואו נתקדם. ואפשר היה, כן, וגדלתי בשתי חברות. גדלתי בחברת הצופים המרובעים, או הצופים הטובים, הילדים הטובים. היו לי תמיד שתי חברות, הייתי תמיד מיסטר ג'קיל, דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד בקטע הזה, כשני צדדים היו לי, אחד הצד ההרפתקני, אנושי, ג'נטלמני, מלח הארץ. לא הבנת את השאלה, אני מצטער, אבל לא הבנת את השאלה. השאלה לא הייתה תספר על החיים שלך מגיל אפס. מה הרקע? מה הרקע? מה, אני תל אביבי שהיה סוכן ביטוח שלפני 3 שנים ירד לפיליפינים. חלס, מה עכשיו צפרחים בילדים? אין לנו זמן לזה. אז אני, מיכה, רקע סגול, שהתגרש לפני 5 שנים, עבר את המשבר הכי גדול של החיים שלו בגיל הזה. עד הגיל הזה הספקתי לעבור את החוויות הכי מדהימות של החיים שלי, ומאותו הרגע של 5 שנים התחיל מסע מופלא של בנייה חזרה אל תוך מיקום בלתי רגיל, שאני לא תיארתי עצמי שדבר כזה יכול להיות. מה זאת אומרת, אתה מתחבר לעצמך? אני היום נמצא בסיטואציה שאתה יכול להעיר אותי באמצע הלילה לשאול אותי כל שאלה שאתה רוצה, על כל דבר, ואני אשלוח לך תשובה שאני אפילו לא יודע מאיפה הבאתי אותה, אבל היא תהיה הגיונית, מגובה באלף אחד דברים, ואני יכול להוכיח לך את זה. מעולה, נשמע כמו תקשור כזה. I don't know, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אז אבל, למה הפיליפינים? למה ירדת לפיליפינים ולא לניו ג'רזי? או למיאמי? או לברלין? ככה, בחצי שנה, אני, המשבר הגדול שהיה לי, זה היה ריסוק רציני מאוד. שבו איבדתי למעשה הכל, הייתי כלום. היה לי כסף, היה לי, אבל זה לא הקטע, איבדתי את המשפחה, איבדתי את מי שאהבתי אותה באמת, היא הלכה, nothing left. והייתי צריך לוותר על הכל וללכת למקור, כאילו, it's like, אמרתי, אוקיי, אם אתה רוצה לקחת אותי, קח אותי, כבר אין לי כלום. אז הוא לקח. ויש שם כל מיני חוויות שאני לא אכנס להם כרגע ברעיון. למה הפיליפינים ולא מיאמי? אז אנחנו מגיעים לזה. דברים קורים בדרך, שאתה לא מבין אותם למה הם קורים, רק אחר כך בדיעבד אתה מבין למה, אוקיי? כן. מה שקרה זה, 9 חודשים הראשונים, מהריסוק ועד הסגר הראשון, היו 9 חודשים, בעצם סוג של הריון, שאני עברתי ב9 חודשים האלה, את כל מה שאנשים עברו במשך 4 שנים האלה של הסגרים, אני עברתי. אני עברתי את כל המסע הזה, בתוך עצמי, כך שהייתי מאוד מאוד מוכן. אני לא הייתי קשור לשום דבר, לא הייתי מחובר אל שום דבר פיזי, הייתי נזיל מאוד, הייתי יכול לחיות פה, והייתי יכול לחיות שם, והייתי יכול לנוע במהירות לכל מקום שהייתי רוצה בו, ללא attachment. זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו כולנו attachment, יש לנו attachment מאוד חזקים לכל דבר. אני באתי את כל ה-attachments האלה, והייתי צריך לחפש את ה-attachments החדשים שלי. זוג חברים שלי הגיעו אליי עם הצעה, שהם פותחים איזה סטארט-אפ של תיירות בפיליפינים. ואני נעניתי, אמרו לי, בוא לפיליפינים, תראה, תהיה איתנו קצת, תראה, התחלתי לעבוד בארץ, קצת ללמוד, ואז הגעתי לשם, לשבועיים, בערך שבועיים זה היה, בשבועיים האלה
הייתי בעסק, ראיתי את העסק, בעיקר הייתי בעיר, ומאותו רגע שהגעתי לכאן, אמרתי, יש פה משהו במקום הזה, אני רוצה לגור פה. ולא ידעתי בדיוק למה. אבל תכנון היה שאני עוזב, לוקח שתי מזוודות, סוגר את העניינים שלי בארץ, ומגיע לחיות בפיליפינים, אבל אז נכנס הסגר הראשון. זאת אומרת, אז סגרו את השמיים, והייתי בישראל, אז גרתי בקרוון, כי עזבתי את הבית, וגרתי באותו יישוב, והייתי עם המזוודות, פשוט הייתי עם המזוודות, ודחיתי את השיחה, ואין, כל העולם נסגר, הפיליפינים היו מאוד גרועים בשנתיים האלה, בשנתיים הראשונות הפיליפינים היו טרוריסטים ממדרגה ראשונה, שתבין, שהיו יורים באנשים זקנים באמצע הרחוב. זקן היה הולך לקנות דג, לקנות אוכל, השוטר היה יורה בו. כי הוא בלי מסכה ואין סגר. הוא בלי מסכה, כי הוא יצא מעבר ל... כי זה סגר, הם לא נתנו לאנשים סתם. אני רואה, הפיליפינים בארץ הולכים לך עם שבע מסכות עד היום באמצע החומר. עד היום הם הולכים עם מסכות, הם יושבים במשרדים שלהם, מדברים איתך, תוריד את המסכה. יש לי... הם אנשים מולכים, למה אני אומר שיורידו אותם? לא רק עוני. הם אנשים שאם אתה תבוא עם חולצת שוטר, או חולצה שנראית כמו חולצת שוטר, תגיד להם ללכת מכאן לכאן, הם יעשו מה שאתה אומר להם. הם צייטנים לכל משהו שנראה כמו שוטר, כמו שאתה יודע, אתה מגיע לבקום, לא לבקום, לבסיס הטירוני, אומר, כל מה שזז תצביע לו, כל מה שלא זז תצבע אותו, תסייד אותו. אותו הדבר כאן, הם חיים ככה. אוקיי? הם חיים ככה, והסמכות זה משהו שהם לא מתנגדים לה, אין דבר כזה rebellion פה. אין להם את זה. מרד, מרד. אתה רואה אנשים עניים שמרואים שנעשה להם עוול, אבל אומרים, זה המצב, אני לא יכול לעשות שום דבר. אני מנסה לדבר עם החברים, אף אחד לא בא לעזור לי, כי הם לא יכולים לעבוד ביחד עבור משהו שישפר את מצבם. הם לא יכולים לקחת עמדה או לשים יד בחיים שלהם. They live the life that they have. ואם מישהו לא יעבור כמו גננת ויעזור להם בצורה נאורה, כי זה הדרך היחידה לעזור להם. סמכותיות אבל נאורה, וזה מה שאני מתכנן בעתיד לעשות. לבוא כאן סמכותיות עדינה ונאורה ומיטיבה אל האנשים האלה, לתת להם לאט לאט כלים לחיות את החיים שלהם בצורה עצמאית, ייתנו להם את הכסף שלהם, יהיו בין הראשונים שיקבלו כסף, אבל אסור לתת להם יותר מדי, זה יהרוג אותם. כן, אוקיי, אז בואו גם נתקדם. אני רוצה להתקדם, אבל גם לדבר על אותו נושא, לא, אני לא רוצה, בואו נדבר על טארות. נחזור לרוחניות, קלפי הטארות, מה עומד מאחוריהם? אוקיי, כמו שאתה יודע, יש דבר, מושג כזה שנקרא קלפי הטארות. ואני במשך שנים, אני מגיל 21 מתעסקי עם הטארות, ולקח לי את כל השנים האלה להבין, למזלי, יש לי סט דק שהוא, יש שם היום למעט מאוד אנשים, 2000 איש בעולם יש את הדק הזה, וזה דק ששחזר אותו בן אדם שכבר לא חי היום, שאני למזלי קיבלתי את הדק הזה, אחרי זה ראיתי את הדקים שיש בחנויות וחשכו עיניי, מכיוון שכל מה שיש לנו בתוך הטארו שאנחנו מבינים על הטארו זה מעוות, כמו כל דבר אחר, כמו שהם השתילו תנועת ה-New Age כדי ליצור חבורת אנשים שאין להם שום, מה שנקרא, רכוכים, שאין להם שום guts to change anything because they don't believe that they can change because God is responsible for everything, אלוהים אחראי על כל דבר, אז הם מספיק שהם עשו מדיטציה בבית והכל יסתדר לו כי אנחנו בסדר, לא, הם לא יודעים להגיד לא. בקיצור, הטארו שיש לנו בחנויות הוא טארו מעוות. הטארו למעשה המקורי נוצר, ניתן לבני אדם לפני בערך 20,000 שנה. זה לא טארו, זה לא קלפים, זה ברקוד. זה ברקוד. זה למעשה ברקוד יציאה מכדור הארץ. אני מנסה להסביר לך דברים שאני יודע שהם קצת נשמעים עזועים, אבל כל סט הטארו המקורי, לא הסט הטארו שאתה רואה בחנויות, שאתה רואה את ה... שוטה הולך פה עם תרמיל כמו איזה מטומטם, זה לא השוטה, השוטה זה negation, השוטה זה קלף של התנגדות, this is the rebellion card, הוא עומד נגד כל הקלפים האחרים, הוא מחזיק את כל הקלפים האחרים, הוא הקלף ה-22, הוא לא חלק מהדק בכלל, או למשל, אתה רואה את הקלף של הסטן, שאנשים קשורים בשלשלאות בצוואר, אתה זוכר את זה, הם לא מוחזים בצוואר, הם מחזיקים את זה ביד, הם בוחרים בזה, הם אוהבים אותו, הם בוחרים להיות שם, that's the whole tragedy of humanity. אז מה עומד מאחורי הטארו? הטארו עצמו הוא ברקוד יציאה. אני שאני מלמד טארו, אני מלמד ברקוד יציאה, את קוד הטארו. אני לא מדבר, יציאה ממה? מכדור הארץ, אל היקום. אוקיי. A gateway out. אנחנו לא חיים אמנם אנחנו בכלא, אבל אתה מבין שאני מדבר איתך מחוץ לתחומי הכלא, אני רואה את הכלא מבחוץ, אני לא בכלא. כן. אני הייתי חלקית בכלא, אבל הייתה לי תמיד יציאה ממנו.
זה הדבר שהכעיס אותם מאוד מאוד מאוד. הם מאוד מאוד כעסו שמיכה שראל, שראל לא קראו לי לפני כמה חודשיים, אני הוספתי את השם הזה, אבל מיכה מצליח שהיה מסוגל לצאת מהכלא, זה מאוד מאוד הרגיז אותם. מי הם? את מי? Those who don't want you to know what they do to you. אלה דף ככה. אלה הם לא רק פיזיים, הם לא רק עובדים על AI ומצלמות בכבישים או בכל מקום אחר. מה זה הרפטיליאנים? בכל מקום. רפטיליאנים? לא, יש, there are, לא, they are not around. הם לא באים אליי, והם בכלל לא נמצאים עדיין בסביבה, הם לא מעוניינים לראות בני אדם, הם מעוניינים לראות את התוצרת שמביאים להם. זה לא הקטע. הקטע הוא שיש אנרגיות ששייכות אל הצד ההפוך. הצד ההפוך הוא לא רק פיזי. אנחנו מדברים פה על אנרגיות, שאלת אותי איך מלמדים אנרגיות. הרבה אנשים שלמדו את כל הדבר הזה, היו חושבים שהשטן הוא דמות. השטן הוא לא דמות, הוא יכול לשנות דמויות, הוא אנרגטי. זה ישות אנרגטית מאוד אפלה. It's like a concentration of darkness inside evil. זה לא משהו שאתה יכול, שיכול ללבוש צורה, לפשוט צורה, יש לזה אנרגיות. של חושך, ריכוז של חושך בתוך הרוע. זה, אני פשוט חייב לתרגם למי שלא יודע אנגלית, אוקיי? אז ריכוז החושך בתוך הרוע. אתה צריך להבין שהרוע, הרוע ממש אפלה. רוע זה דרך חיים. רוע זה משהו שלא היה אמורה להיות ביקום הזה. רוע זה חבורת בוגדים מחורבנים שעלו לדרגת שמש ונזרקו משם כי הם היו מספיק אגואיסטים כדי לא להתאים והם היו צריכים לחזור לפה כדי להשלים סיבובים פה ובקלי קלות היו יכולים להגיע כמו שצריך אבל הם בחרו לזרוק את הכל, לקח את הטכנולוגיה וללכת ולהתעלק על בני אדם, על פלנטות זרמה יותר נמוכה משמש, לשבת על קצה הממד שלהם ולשלוט בהם. That's the only place that they can control. והם חיים כטפילים על חשבון בני אדם, על פלנטות, וזה לא הפלנטה היחידה שכבשו, זאת פלנטה כבושה. ודרך אגב, זה מסביר את העיוות בכדור הארץ, מה שדיברנו על החוסר צדק בפיליפינים ובמקומות אחרים, זה בכלל, הרי בני אדם לא היו בוחרים את זה, זה פשוט עשו לנו את זה. תקשיב, אתה הולך אל מישהי ברחוב, היא בת 22, ביום שישי אתה יכול ללכת למצוא לך כל מי שאתה רוצה, לא משנה. הם באות אליך, יש גם המון, מה שנקרא, lady boys. הלידי בו זה אנשים הכי מסכנים שאני מכיר. זה בנים שנולדו מאוד נשיים, באופי שלהם מאוד עדינים, והם לא מקבלים אותם בשום מקום, הם לא יכולים להתפרנס, הם לא לפה ולא לשם. מה שנותר להם לעשות זה לעשות, להתלבש כבחורה, בדרך כלל אתה יכול לזהות על פי הכל. אפשר לזהות, אבל לפעמים הם עושים את זה כל כך טוב, שהיא נראית יותר יפה, הם נראים יותר יפים מבחורה, יותר סקסים מבחורה, לא כל... אתה צריך שיהיה לך קצת ניסיון פה בשביל... אנשים האלה, הם חייבים לחיות. נו. They don't have where to live. איך הגענו לזה מהאופל ומהחוסר צדק והטפילים האנרגטיים? תקשיב. איך הם זרקו אותנו לחומר? שאלת אותי אם אפשר ללמד אנרגיות? אני אומר לך שאי אפשר ללמד אנרגיות כמעט את רוב האנשים. כי אנשים מונחי חומר, מונחתי חומר, וכל מה שיש להם בראש, מה שאמרו להם זה להשיג עוד חומר. מה שיוצא להם בסוף, זה שאנשים שהצליחו להשיג הרבה אושר, הם נתפסים על ידי אותם עילית שמנהלת אותם בתוך אותה חונטה, מציעים להם הצעות ונותנים להם הטבות וכל הדברים האלה, והם שולטים על אנשים אחרים. אבל אם הם באזור הביניים, מה שקורה זה שהם חיים טוב, בסוף, אבל הם חיים חיים שהם, אין בהם מהות, הם חיים עם אישה ועם פילגש ועם עוד פילגש, ואני מכיר כמה מהאנשים האלה, ויש להם, לא, האישה שלהם יודעת מה פילגשים שלהם, הם נשארים שם בגלל שנוח להם, כי נוח להם את כל העושר הזה לחיות איתו, ובסוף החיים שלהם אין להם כלום, והילדים שלהם רבים על מה שיש, והורגים אחד את השני בשביל הירושה. This is what they leaving behind. בגלל זה תראה הרבה מאוד אנשים עשירים, באים לסוף החיים שלהם ומתוודים. הם אומרים, עשיתי טעות, אני יודע שעשיתי פה טעות, אני מתנצל על טעויות שלי, ומחלקים הרבה מאוד מהכסף שלהם, נסים לחלק אותו לדברים טובים, אני לא יודע אם זה נכון או כמה שזה לא נכון, אבל בסוף החיים אין לך הרבה לאן לברוח, אתה כבר יכול לרוץ אחרי כסף, יש לך אותו, אז מה תעשה? בוא נחזור לכלא שאתה לכאורה יצאת ממנו, וזה הרגיז אותם. אני הייתי ממנו, הייתי בו חלקית, שלא תחשוב שהייתי כל הזמן. הייתי בו חלקית. אז איך אתה, אני מנסה להזדהות איתך, נגיד, אני מרגיש שאני לא, שאני יחסית בחוץ לכלא, מתוך ה-24 שעות ביממה, אני יושן 8, נשאר 16, נגיד חצי מהזמן אני מחוץ לכלא, אוקיי? עכשיו, מה זה דוגמה לכלא שאני רואה? קודם כל, אני לא רואה טלוויזיה ממסדית בכלל, למרות שגם יוטיוב, גם יוטיוב, אני 23 שנה, וגם יוטיוב, שזה הדבר היחיד שכביכול ראיתי, אני הולך רואה, נגיד טראמפ מדבר. אז אני הולך ושומע את טראמפ, שידור שהוקלט,
מההתחלה עד הסוף. לעומת בן אדם אחר, שרואה ערוץ 15, 12, עוד איך זה נקרא, BBC, הוא לא רואה את כל החצי שעה מה טראמפ אמר. לקחו לו בדיוק מה הם רצו לשנות את הנרטיב, כדי לשאל, והם אומרים לו, תראה, טראמפ הוא מטומטם, הוא מדבר שטויות. למה לוקח את טראמפ? כי פתאום אני לאחרונה ראיתי כמה אני מחוץ לכלא. אני רואה אנשים שאני תופס מהם, שהם כביכול ערים וזה, אבל הם עדיין רואים קצת טלוויזיה. וחושבים שזה לא משפיע עליהם. תקשיב רגע עד הסוף. אני רוצה רגע לתת לך דוגמה עם טראמפ, כי זה מקרה משהו שזה חם אצלי בחיים עכשיו. ואני בא מדבר עם, אני מסתכל על טראמפ, הוא בעד ביטקוין, הוא בעד קריפטו, הוא אומר שהוא יפסיק את המלחמה באוקראינה, הוא, בזמן שהוא היה נשיא, לא היה מלחמות חדשות בעולם, הוא רוצה להפסיק את ה... לא יודע מה. בקיצור, אתה שומע מה הוא אומר, הוא רוצה לסגור את הבורדר, את הגבול בדרום, שנכנסים להם מלא רוצחים ואנסים מכל מיני, מדרום אמריקה. הוא רוצה לעשות טוב לעם שלו. לא רק, הוא גם מדבר באופן כללי על העולם, על דברים, כן? אז אני אומר, אני שומע את האדם מדבר, וואלה, הוא לא נשמע לי יותר גרוע מכל פוליטיקאי אחר. אני שומע את איך אומרת, קנדי מדבר גם, אתה שומע באדם לעניין, מדבר דברים מעניינים. עכשיו באים, אני מדבר עם אנשים בארץ, אני אומר להם, טראמפ, אני אומר לי, טראמפ הוא מטומטם, הוא שונא נשים, הוא פסיכופת, הוא פשוט לא, משקל, לא כי... הוא פשוט, הוא בן אדם עשוי לגמרי, ואני אומר להם, מה? אנחנו מדברים על אותו טראמפ, שאתמול שמעתי מדבר במקרה ביוטיוב? אז אני אומר להם, ואז אני התחלתי לחפש, איפה טראמפ אמר דברים רעים על נשים? איפה הוא מדייק כמו מטומטם? אין, אין, אתה לא מוצא כלום. ואני גם אומר להם, תראו לי איפה, לא, אתה רואה שהם זרעו בטלוויזיה, אמרו להם, שכנעו אותם שזה ככה. אנשים ערים, אנשים שצופים בללא צנזורה, פשוט לא יאומן. לא, כן, כן. זהו. אז זה הכלא, אז אם אתה רואה, וואלה, אז הם בכלא, אומרים להם מה לחשוב ואיך לחשוב, וגם זה אותו דבר כמו להגיד, זה כמו שאחד יגיד לי, מה נשמע, הם לא מתחסנים? שמעת על מיכאל וחבריו שלא מתחסנים מפיצי המחלות האלה? אז מה, קראתם על זה? לא, אמרו לכם בטלוויזיה, אז האמנתם. אז הם לא השתנה כלום. מי שצופה בטלוויזיה עדיין בכלא. אז הנה דוגמה איך אני רואה את הכלא. בוא תוסיף גם ממך. בוא אני אגיד לך איך אני רואה את הכלא. קודם כל, אתה יכול לראות את השידורים כמו שאתה רואה, אבל לראות אותם מנקודת השקפה של אדם מחוץ לכלא. Because you can look at things from within and then you will never see anything. זה כאילו, כדי שאתה תצטרך, תוכל לדעת על תל אביב, אתה גר בתל אביב, אתה צריך לצאת לירושלים להיות כמה ימים, או למקום אחר, ואז לחזור לתל אביב, ואז לראות את תל אביב בתוך הרפרנס פוינט שקיבלת כשהיית מחוץ לתל אביב. אתה צריך איזושהי נקודת התייחסות חיצונית, אוקיי? אתה חייב את זה, כי אז יש לך נקודת השקפה מחוץ למקום שאתה נמצא בו כדי לראות את זה. הבנו את הנקודה, הלאה. הנקודה ברורה. עכשיו, ברגע שאתה הולך ורואה את כל השידורים האלה, אני לא רואה את השידור, אבל לפעמים אני רואה את זה לראות תנועות של ידיים, משפטים שחוזרים על עצמם, טרנד בדיבור, שפת גוף, מנטרות, הם אוהבים מאוד לחזור על מנטרות, אנחנו ננצח, זה מנטרה קשה מאוד על הפסיכולוגיה הישראלית, כי זה עם שתמיד היה במצוקה, יענו, תמיד עטפו אותו, ואנחנו ננצח. יחד, יחד ננצח. יחד, ואין שום יחד כמובן, כיוון שאין שום יחד, כי ברגע ש... you know, אנשים ביחד כשרה להם, אבל... אז עושים להם רק כדי שהם יהיו ביחד, אבל אז עושים להם עוד צרות כדי שהם לא יהיו ביחד, וכולם יש את הצרות שלהם, הם לא יכולים לעזור אחד לשני. ישראל זה אחד העמים הכי מותקפים על כדור הארץ. מבחינת השלטונות של עצמו. מבחינת השליטה המנטלית. הכלא הוא מנטלי. הישראלים הם מבריקים, יש להם רגשות מאוד עזים, הם אנשים שאם אתה תשים אותם, ותסב את תשומת ליבם, יש לזה סיפור, תסב את תשומת ליבו של החמור, כן, אנחנו כולנו חמורים גדולים, עד שמסיבים את תשומת ליבנו, שאנחנו יושבים ומקשיבים לרגע, פתאום משהו קורה להם, לרגע הם נעצרים ואומרים, וואלה. וקורה להם, אתה רואה שקורה להם משהו, וברגע שקורה להם משהו, החיים שלהם יכולים להשתנות, והם יכולים מחר לקום ולעשות דברים שהם לא עשו בחיים. הם יכולים לקום, לעזוב את כל מה שיש להם, וללכת למקום אחר. שאלת אותי למה עזבתי את הפיליפינים, אני אגיד לך. לא עזבת אבל, לא עזבת את הפיליפינים, עזבת את ישראל. לא, עזבתי את ישראל, אני בפיליפינים, סליחה. עזבתי את ישראל. לא עזבתי בשביל לעזוב את ישראל. היה לי מזוודה קטנה טרולי, ועוד תרמיל גב, והלכתי לחופשה של 10 ימים לבקר את המשפחה של גרושתי בבולגריה. שאנחנו אוהבים אחד את השני, כן, גם גרושתי חברה מאוד מאוד טובה, נפרדנו זהב, זה גם כן ספר שצריך לכתוב אותו. איך להיפרד כמו שצריך, כמו שאתה חי, בן אדם צריך להיפרד. בוא נתמקד, בוא נתמקד. anyway, הגעתי לשם, אחרי, הגעתי, החיסון הזה, אוקיי? התעודה הזאת.
בוא לא נדבר, זה תעודה, אתה יכול להשיג אותה בכל צורה, זה לא משנה כרגע, השגת אותה. הגעת לשם, הכל, שום דבר, הכל, שדה תעופה צבאי, לא צבאי, שדה תעופה של כפרי, כאילו, של מדינה סופיה, הכל מבנים ישנים מלפני 50 שנה מהזמן הקומוניסטי, עומד לך מישהי עם חלוק לבן של, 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 של האקונומיה של הקיבוץ, וקסינה, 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 אני מראה לקחת את הזה, והיא אומרת לי, תעבור, תעבור, מעבירה את כולם ככה, כולם חכים להם מזוודות, יוצאים החוצה, אוויר קריר, שקט, אין כלום, שקט, אין לחץ, אנשים, אתה רואה, אנשים מדברים, צוחקים אחד עם השני, נהגי מוניות, לקחתי את הנהג מונית, אמרתי לו, תביא אותי לבית קפה הכי טוב בסופיה, לקח אותי, קיבלתי כוס קפה גדול עם עוגיית קרם שנית כזאת, 7 בבוקר, ציפורים, דממה של אירופה, ואני אומר לעצמי, תודה לאל, אני לא חוזר מפה, בערב החלטתי שאני מאריך ל-30 יום, ממילא סגרו את בולגריה, כי אמרו מדינה תומה, אז הקדמתי את הטיסה, ברחתי מישראל לחופשה, אתה מבין, לא לברוח מישראל, רק לצאת לחופשה. נו, איך הגעת לפיליפינים אבל? רגע, הייתי בפיליפינים ולא הצלחתי להגיע, שנה התברברתי בארץ. שנה לא היה לי, עברתי מדירה לדירה, לא היה לי מה לעשות. כן, עזוב, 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 עזוב אותך עכשיו, בוא לא, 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 לא מעניין, בוא נתקדם. אז מה עם העקרונות הזרימה? מחלום שהיה לי, חיפשתי את הכניסה לפיליפינים, אפילו שעברתי כתף בדרך לפיליפינים. הם לא מבינים מהחיים שלהם, לא הכניסו אותי אפילו לרעיון של אפשרות להגיע. מה זה זרימה? מה זה עקרונות זרימה? אה. זרימה של דברים קורית בגלל ש... שמשהו קורה, אתה לא יכול שמשהו יזרום, אם אתה לא, אם אין שם כוחות שפועלים, הדברים עומדים ולא זזים, נכון? כן. אתה, אתה, יש משהו שעומד, שם, שום כוח לא עובד עליו, הוא נשאר, נכון? אם הוא זורם, זאת אומרת שיש שם כוחות שעובדים, אחרת זה לא היה קורה. עכשיו, זרימות אנרגטיות קורות בהתאם לעקרונות פעולה של עולמות האנרגיה, ויש עקרונות פעולה של עולמות האנרגיה, אני אתן לך דוגמה. מלא הולך לריק. מלא הולך לריק. מלא, לחץ גבוה הולך ללחץ נמוך, אתה יכול לראות זה בכל מקום. אם בן אדם יש לו מה שנקרא אור גדול, והבן אדם השני יש לו אור קטן, האור הגדול שלך ילך אל האור, לאור, לאור הקטן שלו וימלא אותו. כן. מצד שני, האור, יש לו הרבה זבל, הזבל יעבור אליך. אתה צריך, אם אתה רוצה לעזור לבני אדם, ולתת להם כלים, ולהביא אותם לאיזשהו מקום שיש בו אנרגיות, אנרגיות יותר איכותיות, איך אומרים, אנרגטיות מבחינת המהות שלהם, התדר שלהם, המיקום הפנימי בעולמות האנרגיה, שאתה תרגיש נהדר, כי האדם מרגיש הכי טוב שהוא באזור הספיריטואלי שלו, אז אתה צריך לקחת בחשבון, שאתה צריך לבוא הביתה ותרגיש חרה, אתה תרגיש שאתה צריך להתנקות, אתה צריך לדעת לנקות את עצמך מתוך אותו החרה שלא שייך לך, שהגיע אליך מאותם אנשים, שזה לא עשו בכוונה, הם פשוט קיבלו ממך את הדבר, הלחץ הגבוה שלך, והעבירו לך את הלחץ הגבוה שלהם, אתה צריך לדעת ללמוד, מישהו פעם אמר לי, אם אתה רוצה להיות מנהיג רוחני, אתה חייב, אתה צריך להסכים לנקות החרה של בני אדם. אם אתה לא מוכן לנקות חרה של בני אדם, אל תלך להיות, אל תלך להיות מורה רוחני. אז אני אומר, אני משנה את מה שהוא אומר לך. אני אומר, אם אתה מוצא את עצמך מנקה חרה של אנשים אחרים, יש סיכוי שתהפוך להיות מנהיג רוחני. עכשיו, איך מוצאים מהכוח אל הפועל? או, אז זה קשור לטריוויום. אתה שאלת אותי איך מוצאים מהכוח אל הפועל. קודם כל זה דבר שלא מלמדים בבית ספר. יש משפט, המשפט הכי בסיסי של טריוויום אומר, know what the case is and take a position. דע מה, מה הקייס, מה, תבין את, את תמונת המצב ונקוט עמדה. עכשיו, הבנת מצב ונקיטת עמדה זה בעצם כל הטריוויום, אבל בוא נפרט את זה קצת. זה כמו מחשב, אתה צריך דאטה שיכנס, אתה לא יכול בעצם... להבין שום דבר אם אתה לא מקבל דאטה, זה כמו מחשב, המחשב צריך, הוא מזון על דאטה, ברגע שהוא מקבל דאטה, הוא מאבד את תמונת העבודה שלו על פי הדאטה שהוא מקבל, אם הדאטה שהוא מקבל הוא שקרי, מעוות, או מלוכלך, בוא נאמר שהוא חצי אמת, חצי שקר, או whatever, או מורפל, גם העיבוד נתונים שלו יהיה בהתאם, הוא לא יוכל להבין תמונת מציאות, הסיבה שאנחנו לא מבינים תמונת מציאות, היא שאנחנו מקבלים את מקורות המידע שלנו ממקורות מידע שקריים, מעוותים, מטושטשים, שהם בכוונה עושים את מה שהם עושים, כדי שאנחנו נחשוב בדרך שהם רוצים שנחשוב. אוקיי? אז אנחנו מקבלים נתונים למעשה, כל נתונים שאנחנו מקבלים, גם מוויקי, אנשים היום, תראה, כל האינטרנט הוא סיוט אחד גדול. היום אתה תלך לנוער, איפה אתה מקבל את המידע? מוויקיפדיה.
ויקיפדיה זה אנשים פרטיים שכותבים את זה, אם אתה חושב שאתה יכול מחר לכתוב ערך טוב בוויקיפדיה, והוא יישאר שלושה ימים, ערך נכון ומדויק על דברים, אם אני כותב את הטריוויום על ויקיפדיה, אני מסמנים אותי בעיגול אדום, מיד. ברומא היה סיפור, אני תפתח את זה מאוד קצר להסביר את זה, זה שיעור שלם, אני נותן שיעור שלם בתוך הסדרות שלי, אבל היו החיילים הרומים והיה הגנרלים הרומים והחיילים היו אחראים על עבדים. מי שהיה לרומא היו עבדים, מי שעשה להם את כל המבנים ואת הכל זה היו עבדים. כמו שבפיליפינים יש את האנשים האלה שחורשים עם שור וזה, יש לזה את הבנפיט שלו כי יש להם הרבה מאוד הילינג והם אנשים בריאים, והם גם טובי לב וחייכנים, אני מאוד אוהב אותם, בוא נעזוב את זה. עכשיו הוא ראה את אחד המפקדים הזוטרים מלמד את הטריוויום לאחד העבדים. הוא תופס, אתה אומר לו, אם אתה עושה את זה עוד פעם, אני פורק את כלי הנשק שלך וזורק אותך אל השטח של האויב שהם ירסקו אותך. אתה לא מבין מה אתה עושה, אם הם ילמדו איך לחשוב ואיך להוציא מהכוח לפועל, הם יפסיקו לציית. הם יבינו שהם עבדים, הם יבינו שהם לא חייבים להיות. נו, וזה בדיוק מה שקורה לנו. שכנעו אותנו שזה החיים, אוקיי? עכשיו, מה זה הטריוויום? ברגע שאתה מקבל מידע, כמו כלים ממורה דגול, או את עקרונות היקום, שאתה לא צריך מורים דגולים, אתה צריך פשוט ללכת לאיפה שנמצא החומר. אתה יודע שרומא שרפו את ספריית אלכסנדריה, שהיא הייתה אחת הספריות הגדולות בעולם, לכל החומר האזוטרי, כל העולמות האנרגטיים, כל החוקים, כל ה-weight של איך דברים עובדים. All the secrets were there. והם העלו את זה באש בכוונה תחילה. They didn't want people to get the knowledge. ואז כן. הם לקחו את הכל, אתה חושב שהם צרפו את זה על כל הספרים, לקחו את זה, מה יש בוותיקן לפי דעתך? לא יודע. למטה בוותיקן יש את כל הספריות שהם גנבו מאלכסנדריה, וגם את התנך האמיתי של עם ישראל. שהוא? כי הוא אצלהם. אבל מה עשה התנך האמיתי? אם אני אשווה אותו לנוסח, הוא אחר? מילים אחרות? אוקיי, אז אני אגיד לך הכניסו שם כל מיני דברים ששייכים אל אלה שקראו לעצמם אלים, אוקיי? יש סיפורים שהם לחלוטין מעוותים בתנ"ך. כל הסיפורים הנהדרים על האנשים שהלכו, ואברהם, יצחק ויעקב, זה סיפורים מדהימים, אני מאוד אוהב אותם, זה סיפורים פנטסטיים, זה סיפורי חיים, אני מאוד אוהב לקרוא אותם. יש דברים שהם הוציאו, למשל ספר חנוך. הם הוציאו את חנוך בגלל שחנוך מדבר עליהם. מדבר על מה מגדל בבל היה הסיפור, כל הסיפור של מה שהם עשו בהתחלה, אוקיי? כל האנונקי על ההתחלה. הרי אתה יודע שעם ישראל הגיע לישראל, הם השמידו קודם כל את כל האנונקי, היו פה ענקים בגובה של 5-6 מטר. הם היו צריכים להרוג אותם, כי הם היו מהם, ואז הם עשו טעות גדולה והם השאירו חלק מהם באזור של הפלישתים. למה הפלישתים עשו צרות לעם ישראל, כל הצרות הגיעו מהפלישתים? למה? למה? עד ימי דוד האחרונים, הפלישתים עשו צרות, למה עשו צרות? כי הם השאירו שם את כל המקדשים שלהם. והם שם היו, משם יצאו הבונים החופשיים שבנו את בית המקדש השני. הם שלחו לשלמה המלך את כל הבנות האלה, למה היה לו 1,000 נשים? היו מסתובבות סביבו, 5 נשים כל לילה, כל אחד הייתה ממקום אחר, הבן אדם איבד את ההשתנות שלו, הוא איבד את הראש שלו. מסכן. אז הוא נתן לבונים החופשיים האלה לבנות את בית המקדש, באו והם היו מאוד מקצועיים, כשבנו מקדש סתני. אנשים שואלים אותי, אבל אנחנו יהודים, אנחנו לא יהודים, אנחנו בני ישראל, אנחנו עברים בני שם, אנחנו לא יהודים. יהודים נכנסו בזמן פירוד הממלכה, אחרי שפרדו את הממלכה, אחרי שכבר הורידו את העם הזה מהחיבורים שלו. אז רגע, אנחנו לא העם הנבחר? אנחנו העם הנבחר, רק שאיבדנו את זה. אתה יודע שזה מה שהאסלאם אומר, המוסלמים אומרים, כתוב בקוראן שיש שעב אולה אל מוכתר, שזה העם הנבחר, אבל הם מדברים על בני ישראל, אומרים בני ישראל, הם היו העם הנבחר. אתם היהודים של היום כבר מזמן לא העם הנבחר, זה משהו אחר לגמרי. אתם נושאים את הקוד, את הקוד הגנטי, אבל אתם כבר לא שם. איבדתם את זה, לקחו אתכם, גנבו אתכם. קשה להאמין, שאתה מסתכל על החברה הישראלית, אתה חושב איזה יופי, פאר היצירה האנושית, איך אתה יכול להגיד דבר כזה, להטיל בזה ספק. וזה הדתיים האלה שמאמינים בזה, ואומרים, אנחנו אור לגויים, ואנחנו נראה להם, ואנחנו זה, איזה בורות. האור לגויים לא יכול להגיע מבני אדם. חוסר הבנה מינימלי של המציאות, בשחצנות כזאת. אור לגויים, רגע, בוא אני אספר לך בדיוק מה זה. אור לגויים זה תראו מי אנחנו, איזה צחוק עשינו מעצמנו, שסיפרנו לכם סיפורים שאנחנו יותר טובים ממכם, ולא הבנו למה הורגים אותנו כתוצאה מזה, ויום אחד התעוררנו, אמרנו, וואלה, אנחנו לא יותר טובים.
זה האור לבוגרים, שאנחנו נודה בטעותנו, וזה האור שלנו. קודם כל, אנחנו לא יותר טובים, אנחנו לא יותר טובים, יש לנו תפקיד מסוים, ויש לנו הרבה אחריות, אבל בוא אני אגיד לך, אנחנו כבר מזמן לא שם. זה לחזור לשם, אנחנו צריכים לחזור לשני דברים. אחד מהם זה לחזור אל מה שחי בתוך האדמה הזאת, שקוראים לה ארץ ישראל, שבצורה מאוד מתוחכמת, אני הולך לתת לך כמה נקודות למחשבה. שמת לב שהכינרת, שבנו את סכר דגניה? לא, אבל אני בכינרת כל שבוע. אני נוסע אחרי הרעיון, אני נוסע לכינרת. אוקיי, בנו את סכר דגניה, כדי למנוע מהמים לזרום לירדן. הם אומרים את זה כדי למנוע מהכינרת לגלוש, אבל הם חסמו את המים בדגניה, מכיוון שהם חסמו את הנביאה בכינרת. אוקיי. אני הולך להגיד את זה עוד פעם. יש להם בתחתית הכינרת נביאה. אתה שואל אותי איך אני יודע? יש לי ראייה מסוימת שבעזרת, בגלל הצפיפות הפיקסלים שיש לי בעולמות האנרגטיים, אני יכול לראות את זה, אני מקבל את המידע הזה. יש שם משהו למטה. אני אגב בררתי ואני לא היחידי שאומר את זה, יש עוד אנשים ולא מזדים לדבר, ואני כן אגיד. הזרימה, כנרת ירדן, ים המלח, היא מה שנקרא the breathing of the connection of the Jewish, of the Israeli, בני ישראל, של החיבור הישראלי, כי כשהם קיבלו בהר סיני, הם צריכים להגיע לזה פיסת אדמה, to download it. זה כמו מחשב שאתה עושה תוכנה שאתה מטעין אותה אל תוך האדמה, הם קיבלו את זה כבני אדם, הם צריכים to download it into the earth. והם צריכים לנקות את כל הארץ, שאלו, מה איך בני ישראל הרגו את כל האנשים שהיו פה? הם לא הרגו את כולם, הם הרגו את אותם אנשים שהם תעסקו בתקסים סטנים והקרבת אדם. This is what they were doing all the time. הארץ הייתה מלאה בזה. רק את הפלישתים הם השאירו טעות גדולה. אחרי זה מה שקרה, it was downloaded, ותראה איזה ניסים קרו, הסתובב סביב חומות יריחו 7 פעמים, הם הורידו את זה בסאונד, הם הורידו את זה בתדר, הם תפסו את התדר של החומה במשך 7 ימים, הם שידרו את התדר הזה, אף שהחומה נפלה. קרה פעם מקרים שגשרים נפלו, בגלל שהרוח שידרה בתדר במשך 24 שעות, באותו התדר של הגשר, גשר שבנוי בעוצמה בלתי רגילה נפל. סאונד can do that. אוקיי. את זה לקחו מאיתנו, by the way. בגלל זה גם יש נשים שיכולות לשיר בקול גבוה ומנפצות כוסות, כן? כן. בקיצור, דיברנו על הטריוויום, ואז הגענו לתוך הציפור הזה של העם נבחר. העם הנבחר חייב להגיע, לפתוח את מה שנקרא, לפתוח את הזרימה, זה שהדבר הזה יוכל לצאת מהאדמה החוצה, הוא לא יכול לצאת, מכיוון שכל המדינה הזאת מרושתת, בבטון, ב-5G, בכבישים, באינטרנט, הם רישתו את המקום הזה הכי חזק בכל העולם. אין מקום שהוא מרושת. בטכנולוגיה הזאת, מאשר ישראל. אין מקום. אומרים, זה טוב. וזה בארץ, תמיד היה קליטה בטלפון, בכל פינה שלא תהיה בארץ, יש לך קליטה כמעט. יש קליטה. איזה 7 חברות, סלקום, אורנג', פלאפון, הוט מובייל, איפה יש לך באנגליה 3 חברות בקושי באמריקה, ופה יש איזה, על מדינה כזאת קטנה יש לך 10 חברות, גולן טלקום, לא יאומן. כן, בקיצור, אוקיי, כן. בקיצור, ברגע שהדבר הזה יאבד את הכוח שלו, כי הולכים לגרום לזה שהוא יאבד את הכוח שלו, זה לא, אי אפשר להמשיך איתו, אחרת אנחנו פשוט לא נשרוד את זה, כי האנרגיות מתגברות, זה מחזק כל דבר, אם אנחנו נשאר בתוך הטמטום הזה, זה יהרוג אותנו. חייבים ללמוד. מה רע אם נמות? למי זה... זה לא שתמות, זה עניין הוא איך תמות. איך תחיה ואיך תמות. This is a great question. אז אני אומר, זה אנחנו, זה עניין שאתה אומר לנו, כדאי לך, אנחנו נשתנות, כי אז אנחנו נמות. אבל אתה אומר, אתה מתאר את זה, כאילו יש כוחות מבחוץ, שהם מסתכלים ואומרים, אם זה ימשיך ככה, היהודים ימותו, אז בוא נפסיק עם זה. אנחנו בזמנים בזמן מיוחד. עם ישראל קיבל את מה שהוא קיבל במעמד הר סיני, בגלל שהוא הוציא, משה היה המקודש האחרון, אתה יודע שהוא גידלו אותו בתוך הטמפל של מצרים העתיקה, כן. והוא קיבל את כל המידע. כן. הוא, לא רק שהוא קיבל את המידע, היה לו גם, הוא היה מקודש, הוא היה מסוגל בתוך ההתפתחות האישית שלו להגיע הכי גבוה שאפשר, הוא היחידי שיכול היה לעלות למעלה. הגיוני, הגיוני. אוקיי, והוא גם טען את האנק, האנק היה בעצם המטה שלו, המטה שלו לא היה מטה כזה כמו שסקנים, כמו שסיפרו לנו בסיבורים, זה היה אנק, אם אתה יודע, האנק זה ככה, זה ככה, ככה וככה, זה אנק, עיגול בשלוש זוויות שלו, ואת הארון הברית הוא טען עם האנרגיות, שהאנק הזה עשוי מחומרים מיוחדים, מסקסוגת מאוד מיוחדת, והוא היחידי שיכול היה לטעון אותו, כשהוא מת, הוא העביר את חלק מהכוחות שלו אל יהושע, ולחלק מהאנשים שהיו שם, אל הלווים, הכהנים באו קצת יותר מאוחר.
אבל מה שקרה זה שהחיבור נשאר, והם היו צריכים to download it ולשמר אותו. עם ישראל היה צריך לשמר את החיבור. מה זה אומר? זה אומר שאתה לא צריך שופטים, אתה לא צריך נביאים, אתה לא צריך מלאכים, אתה לא צריך מישהו יגיד לך מה לעשות. אתה קם בבוקר, אתה יודע מה אתה, אתה מרגיש את עצמך, אתה יודע מה אתה הולך לעשות, אתה מקבל את האנרגיות, אתה מרגיש נהדר, אתה בריא, כמו שאדם מחובר, כמו שאני, 35 שנה בריא. אני 35 שנה בריא, בלי מחלה, טוק טוק, ככה. לא לוקח כלום, שום דבר, שום דבר. חוץ מהקמול, פעם בחצי שנה, לא הקמול, קוראים לזה אדוויל, שכואב לי הראש שאני לא יכול לסבול, זה הכל. אוקיי, אז יופי, עם ישראל. עכשיו טריוויום, מידע, עם ישראל צריך לשחרר את החסימות בתוך האדמה. אבל לפני שהוא משחרר את החסימות בתוך האדמה, הוא צריך לשחרר את החסימות בתוך עצמו. כי הכלא הוא כלא פנימי תודעתי. הכלא הוא לא יכול להיות פיזי, אנחנו יכולים לקנות כרטיס ולנסוע לפיליפינים, עשיתי את זה. אבל אם היית מגיע לכאן, שאלת אותי מה, איך החיים בפיליפינים, החיים בפיליפינים בשבילי הם לא חיים, אם היית מסתכל על זה מבחינת, מתגודת השקפה רגילה, משעמם פה, אין פה כלום, אין פה חדשות, אין פה סרטים, אין פה בילויים, חוץ מאשר ללכת לשבת לשתות קפה ולראות הבנות שבאות להציע לך הצעות, או מועדונים של, יודע מה, שגם בנות שבאות לצאת לך הצעות, והכל זה סיפור של הבנות שבאות, and it's like everything is like that, או מסעדות פשוטות כאלה, כי אין להם כסף לעשות, ארוחות פר וכל הסיפור, אז אתה הולך לקוריאנית הפשוטה הזאת, אוכל את האוכל הכי טעים בעולם, מהחומרים הכי פשוטים, אבל משעמם פה, ואני אין לי אף אחד לדבר איתו עברית, חוץ מבן אדם אחד שיושב במרכז חבד פה באנג'ל, שהם זוג מדהים, שאני אוהב אותם, אנשים בובה, אנשים מקסים עם ראש פתוח, שהוא מקשיב לי, ואנשים נדיבים ומדהימים, הם תקועים בתוך הדרך שלהם, אבל זה בסדר, אני מכבד את זה, כל פעם שאני מגיע הם מארחים אותי ונותנים לי, ואני מקבל מן הפיתות וחלה, מה שאין לי חלה בפיליפינים ואין דברים כאלה, אז אין פה כלום, כאילו אין לך לדבר עברית אפילו עם שכנים, איך הגענו לזה? אז מה הפואנטה שאין שם כלום? אז מה הפואנטה? הפואנטה היא שזה מקום שמתאים לחיבורים שלי, זה מקום שמאפשר לי זרימה חופשית, זה מקום שאין לי פה, אין לי פה, יש לי שקט מוחלט לשבת ולכתוב את כל הדברים שאני כותב. אני כותב עכשיו סדרת רעיונות עם השטן, שהולכות להיות טרילוגיה קולנועית וספרותית. It's amazing. אני עושה את זה לא בשביל הכיף שלי, אני עושה את זה כי יש סיבה, ושאלת אותי למה הגעת לפיליפינים. אז אני לא ידעתי שאני מגיע בגלל הסיבה הזאת, אני לא הייתי ככה לפני שנה וחצי. לפני שנה וחצי, התברברתי באיזה חווה פה באחד המקומות הכפריים, קיבלתי את התנאים הכי טובים של הטבע, הסתובבתי כל היום, הייתה שם בעלת בית מכשפה, ברחתי ממנה בסוף, בסוף ברחתי מהבחורה שהייתי איתה, היא ברחה ממני, אני לא בורח מאף אחד, אבל עזבתי את המקום, והם כולם ברחו, ואני נשארתי פה עם העבודה, אז אני עושה מוזיקה, אני עושה תוכניות רדיו, אני כותב פגישות, אני עושה רעיונות, ואני כותב כל הזמן, it's like, החיים שלי מלא, הבית הזה מלא, לא משעמם לרגע. אז גם יש לך גם קבוצות פייסבוק שפתחת, הבנתי. לא קבוצות פייסבוק, קבוצות בוואטסאפ, וגם יש קבוצה קוראים לזה בסיגנל, נקרא שהוואטסאפ יפול. יש לי שתי קבוצות, אחד בוואטסאפ, אחד בסיגנל, הקבוצה בוואטסאפ מאוד ותיקה, היא כבר כמעט שנתיים, והתחלתי איתה מסדרת מכל הרעיון הזה של המינוף האנרגטי. אבל דיברת על הטריוויום, ואני רוצה לתת כמה מילים על הטריוויום. התחלנו עם המידע, ואם המידע שאתה מקבל הוא מידע מעוות, אתה לא יכול להבין מציאות. כן. אתה לא יכול להבין מציאות אם אתה מקבל מידע ממקורות מעוותים או מקורות שקריים. אתה חייב למצוא מקורות מהימנים, שקשורים אל באמת אל החיים, אל איך דברים עובדים אליי. לכן נותנים לך את ארבע השדות האלה, אסטרונומיה, גיאומטריה, מוזיקה, ואני מוזיקאי. זה אולי, מה? שאלת אותי מה השכלה. איזה מוזיקאי, על מה אתה מנגן? אני, אוקיי, חכה, אני אספר עכשיו, אני אספר על המוזיקה. אתה לא יכול להגיד גיטרה, פסנתר, כזה קשה, כינור? לא, אח שלי הוא גיטרית, אני סקסופוניסט. אני מגן סקסופון, אבל רגע, זה לא הקטע הזה. הקטע הוא ששאלת אותי, מה ההשכלה, כאילו, מה ההשכלה הפורמלית שלך? אני, בגלל שאני צבע סגול, אני ברחתי מכל פורמליטי, כי סגול זה צבע של טרנספורמציה וטרנסמוטציה. אתה לא יכול להיות סגול במקום פורמלי. אז כל החיים שלי סבלתי בגלל הפורמליות הזאת, לא הייתי שם. הייתי תמיד בשוליים, תמיד חיפשתי דברים אחרים, ומצאו אותי גם כן, דברים מצאו אותי. יפה. לפעמים היו נחמדים, ברוב המקרים היו נחמדים, היו מקרים גם פחות, אבל אני פה, ובסך הכל קיבלתי כלים בחיים שלי, שלקחתי אותם קדימה ובניתי לעצמי מארג תובנה והבנה על החיים כזה, שאני יכול לחיות את החיים שלי היום, להיות מאושר, להיות בריא, לא משנה כמה כסף יש לי או אין לי, אני בן אדם שמח מהרגע שאני קם בבוקר, עד רגע שאני הולך לישון. יש רגעים של בדידות.
אבל תשים בן אדם אחר במצב שלי, אולי מחזיק מעמד שבוע. כמה אתה יכול להיות, אתה יודע, ללכת לעשות את כל העניינים האלה, בסוף נשבר לך, אתה חוזר חזרה לעבור, או ראיתי, אז אתה הולך לאים, עושה את הטיולים, כמה? אני לא הייתי באים עדיין. בסוף אתה תחזור לארץ. אני אחזור לארץ להקים תחנת רדיו, אני עכשיו התחלתי להקליט, יש לי להקליט תוכניות רדיו, מוזיקליות. נו יפה. כי אני רוצה להקים תחנת רדיו בישראל. נקבל אותך בזרועות פתוחות, תגיד למה אתה ער, למה אתה ער בעצם? אני ער מרגע שנולדתי, זה כאילו אתה, תמיד הייתי ער במידה מסוימת לאותם, אתה מבין שאני הייתי בן 5, אני שמעתי קשת, שאלת אותי, מה אתה קרא לך שלא קרא לאף אחד? הייתי בן 5, אמא שלי הזמינה אותי לחלון, ואמרה לי תסתכל, וזה היה קשת כפולה, אני לא ראיתי קשת כפולה כזאת יפהפייה, ועמדתי ככה, וכמו שאני עומד, פתאום אני שומע אותה, בכל הגוף, אני שומע את התעודה שלה בו, אקורד. אני יכול להגדיר אותו כאקורד הכי מדהים ויפה ששמעתי בחיים שלי. לא עברתי את החוויה הזאת יותר פעם אחת. אתה בטוח שלא היית על LSD אולי? לא, אני הייתי ילד פתוח, נפעם מהקשת שהוא ראה, והייתי ריק לגמרי. הייתי לחלוטין קשת, ואותו זמן שהייתי קשת, הקשת עשתה את זה. וואו, אז קיבלתי אותה. באותה מידה שכמעט מתתי בכמה פעמים, ובאיזשהו שלב אני הייתי חייב למסור את עצמי לידי כוחות חזקים ממני וגדולים ממני שיצילו אותי. הייתי מתחת למים בעומק של 4 מטר, עם סלעים למעלה, ולא מצאתי דרך חזרה, והייתה לי נשימה מאוד ארוכה, אבל ידעתי שאני, באיזשהו שלב ידעתי שאני לתמגון אדעי, ואז אני פשוט הבנתי, שמעתי את הקולות האלה, ואמרו לי, תשחרר. שחררתי. וצפתי, הייתי כמו שאני, ועזבתי, ואז אני מרגיש איך שלוקחים אותי, תקשיב לי מיכאל, לוקחים אותי, אני לא עשיתי את זה. ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, פתאום הראש שלי יהיה למעלה. כן. תגיד, מה קרה לפני 5 שנים? דיברנו על זה? דיברנו על זה שלפני 5 שנים... אז לא נדבר על זה עוד פעם, נעבור הלאה, אז... כן, אמרתי שהתגרשתי, אבל יותר מזה, כי הייתה לי אהבה גדולה שברחה ממני, וזה ריסק אותי, כי צריך ללמוד שיעור בחיים. מה? איזה שיעור? אהבה עצמית. איך אתה מיישם את זה מאז? אני חוגג. I love my life. אני עומד מול הראי לפעמים, כמו אורי זוהר, הוא אומר, שמע, מיכה, אתה אחלה. לא עושה עם השערות, רק לאחרונה התחלתי לגדל, כי הייתי קרח. אבל אני אומר, מיכה, you are amazing, I love you. I really love you. Let's go, let's make the day. מה עם מדיטציה? אתה עושה מדיטציה? אני לא עושה כמעט מדיטציות, לא. אוקיי, בסדר גמור. אני לא משתמש במתודיקה הזאת, למרות ש... הרבה פעמים בפגישות שאני מעביר אני בסוג של נבולה מסוימת שהיא כמו מדיטציה, אני לא זקוק לזה, אני חי כאילו בתוך המקום הזה שאליו אנשים עושים את המדיטציה כדי להגיע אליו, אני פשוט נמצא, אני חי שם. אז מי שרוצה ליצור איתך קשר ולהצטרף לקבוצה שלך ולשמוע את השיעורים שלך, אז יהיה הפרטים שלך יהיו מתחת לרעיון, אבל מה עוד, למה הם יכולים לצפות? להצטרף לקבוצת וואטסאפ וזהו, ולשמוע דרשה יומית? מה הם יכולים, קודם כל, תראה, בוא אני אספר לך משהו. היה לי, אספר לך סיפור שיגיד לך מה יכול לקרות. באחד, אני הרי התפתחתי את קבוצת המינוף האנרגטי, זה, בקבוצת פרסמתי כל מיני דברים, כל מיני משוואות אנרגטיות ותובנות וכל מיני דברים, ואנשים מאוד אהבו ונשארו. יש שם בערך 150 איש. אחר כך פתחתי את אותה, אחר כך עברתי לקבוצות המידע, ואני לא אחד של מידע, אני אחד של מידע רוחני, אני אחד של מידע התפתחותי, אז אני לא... ואז הבנתי שאני לא. אבל זה, לא יכול, אין לי מה לעשות שם, חוץ מאשר לעשות מה שאני עושה, ולמצוא אנשים שהתעניינו בתוך הסיפור של התפתחות אישית. ואכן, יש כאלה 150 איש, עוד 150 איש שהצטרפו לסיגנל, וחלק מהם בשתי הקבוצות, ואז פתחתי באיזשהו שלב, כי ראיתי שיש צורך בזה, קבוצת עבודה על נושאים קריטיים של התפתחות אישית. שתי קבוצות, אחת הסתיימה ואחת כבר בחצי, אתה צריך לראות, היה לי בן אדם אחד, אני לא אציין את שמו, שהוא הגיע, ונכון להיום, אחרי 4 חודשים, אני לא עבדתי איתו באופן אישי, אבל הבן אדם הזה עובר מסע, הוא לא מפסיק להודות, הוא לא מפסיק להודות לאנשים שקישרתי ביניהם, איתו, אין ספק שהחיים שלו עברו שינוי פנטסטי, בגלל שהוא הגיע אל המקום הנכון בזמן הנכון. אז אם יש משהו שאני יכול להציע, אני יכול להציע אותו לכולם, זה נמצא שם, אבל אם אנשים
מעניין אותם, או שהיה להם בז מהרעיון הזה, כי אני לא מחשיב הרבה מילים, אני הרבה מחשיב למה בא עם המילים. אני הרבה מחשיב למיקום שאתה מגיע ממנו, לסיבה שאתה עושה את מה שאתה עושה. אני לא עושה, אף פעם לא עשיתי את מה שאני עושה בשביל להרוויח כסף. תמיד היה לי, לפעמים יותר, לפעמים פחות. זה לא היה, זה היה secondary, זה לא היה דבר ראשון. דבר ראשון זה היה הרצון שלי לראות עולם יותר טוב, אנשים יותר קרובים להגדרה של בני אדם, אנשים שמחים שעושים את מה שהם אוהבים. לפגוש אנשים, אנשים שמחים. אני רוצה עולם יותר טוב, שיהיה לי את מי לפגוש, אתה יודע, לא להיות לבד כל כך. גם אני? האמת שגם אני. זה, אנחנו דומים בעניין, אז זה יפה. אז זה, זה מה שאפשר לצפות, לשינוי, שינוי חיים, לצפות, אפשר, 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 כן, אפשר לקבל כלים שבהחלט, ואנרגיות, כי אני לא בא בלי אנרגיות, שיכולות, כן, יש בפגישות האלה, אנרגיות מיוחדות. נהדר, ותגיד, יש לך, כן. עכשיו שמיצינו את כל הנושאים, האם יש לך איזה מסר לסיום שהיית רוצה להעביר לצופות וצופי ללא צנזורה? כן. אל תפחדו להיות נהדרים. Don't be afraid to be great. אנחנו רגילים להיות לא בדיוק, בערך, לא, אני לא בדיוק למדתי, אני לא כך טוב כמו ההוא, לא, אני, מה, זה לא הצד החזק שלי. אל תפחדו להיות נהדרים. ואם אתם, ויש עוד דבר שאני אומר, אם לא קיבלתם מחיאות כפיים בחיים שלכם, תרגלו את הסיטואציה הזאת, תעשו משהו שהוא מבחינתכם, גולת כותרת, תעשו טוב להרבה אנשים, תעמדו על הבמה והם יבחרו לכם כפיים. Everyone needs being clapped to once in his life. אמן. אל תפחדו להיות נפלאים ונהדרים. נהדר. כי זה אוקיי, מה שאתם, אז... רק לא אמרו, לא סיפרו לכם את זה. לא זה סיפרו. רק... איזה יופי של מסר, מיכה שראל מצליח, היה תענוג לשמוע אותך מדבר ולשוחח איתך. תודה רבה. כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה.